שחקני אשדוד, יחד עם שחקני הפועל תל אביב, אל קרב תחתית סופר סופר קריטי. בואו נשחק כדורגל. מכנס, תחזיק חזק. הפועל אקו, 1, נתניה 0. ואין נבדל, אין נבדל, וזו ההזדמנות לשער ראשון כאן, ההזדמנות של ביטון. אבל הכדור של סגיב יחזקאל לא היה מספיק טוב, הוא לא מרוכז. מה זה היה? היציאה קדימה של אינברום, 5 של אשדוד מול 4 של הפועל תל אביב. תראו בצד שמאל, 2 פנויים, הכדור לא ממש טוב, דוד הוא משחרר אותו טוב. ועכשיו אוחנה בצד שמאל מקבל את הכדור בתוך הרחבה, אוחנה צריך למסור, קשה לבעוט, הנה המסירה ושער! תומון, 1-0 אשדוד, ביצוע פנטסטי של מתפרצת. כך עושים זאת נכון, כך עושה זאת תומון. אשדוד 1, הפועל תל אביב, שהייתה טובה יותר, 0. היה כבר מקבל את האדום, תומון. לא יודע אם היה מקבל את האדום, אבל היה מראה להם מי הבעל הבית בבלומפילד. אתה לא רואה את זה על הפועל תל אביב. אולי עכשיו כן, אולי עכשיו כן. הנה יחזקאל מעביר את הכדור שם! והפועל תל אביב, ממש בתחילת תוספת הזמן, מצליחה לחזור עם שער עצמי. האיש של המחצית הזו מבחינתה, סגיב יחזקאל, עושה את כל הפעולה, ובסוף זה נגמר בצורה אומללה מבחינת אשדוד. הנה זה בא, שיחזקאל מחכה לביטון, מחכה לזגורי, יאיה פטי נמצא שם במקום הלא נכון. עוד הזדמנות, בן רייכר, יש לה הרבה שחקנים באדום עכשיו, והנה אזולאי, ועכשיו ביטון, עכשיו לא! הכדור בעמוד! הנה בא הכדור, והנה הנגיחה, ושוב העמוד מציל את ממשמח אשדוד. אין עבירה גם הפעם, אומר בר נתן, וחטיפת הכדור של רייכר, זו ההזדמנות, יחזקאל! של קינדה, יחזקאל מקבל מרייכרד ועושה מזה 2-1 ב10 שחקנים. אשדוד בדרך למשחק שביעי בלי ניצחון, אבל היא רוצה לפחות את השוויון, ודודו ביטון מסתובב, מון טועה, והכדור של אזולאי, אין נבדל, אזולאי צריך לשחרר את זה, צריך לשחרר את זה, ואזולאי מפספס שוב ומוכיח שמקומו בהרכב. רגע, אולי כן, אולי כן. עכשיו ביטון, הנה שער! דודו ביטון רבותיי! דודו ביטון רבותיי! שער הבכורה שלו, והפועל תל אביב בליגה שלנו, ועם 10 שחקנים אלי כהן עושה זאת. סופו של דבר, אני חושב שהמשחק הזה זה משחק שבאיזשהו מקום יכול להחזיר קצת את הפועל תל אביב לעניינים במאבקי התחתית.